יצאתי מהארון פעמיים, בגיל 20 על זה שאני הומו, ואז כשנדבקתי ב-HIV זה היה ממש שוב מקום של לצאת מהארון. זו מילה אחת, איידס, שהיא בתוכה מחזיקה את כל הפחדים הכי עמוקים וחשוכים. כשאתה לא יודע, אתה מפחד, כי כולנו מפחדים מדברים שאנחנו לא יודעים. אני רוצה להתחיל איתכם עם סוג של ניסוי מעניין שמתחיל היום. בדיזינגוף סנטר נפתחה חנות שכל המוצרים שנמכרים שם, החל מביגוד וכלה בתכשיטים, כולם מוצרים מיד שנייה שהיו שייכים לנשאי HIV. עכשיו נשאלת השאלה, כמה אנשים יהיו מוכנים לבוא לחנות הזאת ולרכוש מוצרים שהם יודעים שהיו שייכים לנשאי HIV? אני אתרום גם צלחות, כי מסתבר שיש אנשים שקופים שזה עדיין בעיה לאכול מכלים של אנשים שחיים עם HIV. לכל פריט מחובר טיקט ועליו עם קוד QR שאפשר לדעת את הפרטים על הבן אדם. ברגע שאתה סורק אתה מגיע לסרטון של בן אדם שמודה לך שקנית את הפריט. אני שר, בן 41. אני ברק, בן 38, חי עם HIV כבר 8 שנים. היי חברים, אני אבי צוקרן, בן 30, חי עם HIV כבר 1.5 שנה. קודם כל, תודה שקניתם את אחד מהפריטים האישיים שלי. מעשה חשוב וטוב. הלוואי ויצליחו. למכור מוצרים של נשאי. מה אצלנו בתודעה. פותחים חנות? החנות. מה בעצם הגיע מהמחשבה של איך אנחנו נתקלנו בסטיגמה? תגידו, הייתם לובשים בגד שלבש נשא איידס? זהו מפעל ממש יפה. מתי נפתח את החנות? אני רוצה שהדבר היחיד שיזכיר לי שיש לי HIV בחיים שלי זה הכדור שאני לוקח פעם ביום לפני שאני הולך לישון.